סוכני נדל"ן בגרינום מרוויחים יותר, אבל בשביל להיות סוכן נדל"ן צריך ידע נרחב באזור העבודה, יכולת תקשורת ברמה גבוהה, שיווק עצמי בשטח במגע עם לקוחות, ושליטה שוטפת ברשתות החברתיות באמצעות כלי שיווק מתקדמים. נשמע מסובך? ממש לא, זה פשוט. לאחר שנים של ניסיון בתחום הנדל"ן, הבנו שהאתגרים העיקריים לסוכנים בארץ הם הוצאת רישיון תיווך, שיווק עצמי, שיווק נכסים, מיתוג סוכן וחשיפה, בניית דפים עסקיים, בניית דפי נחיתה, ניהול לקוחות, טיפול בנכסים, כלים ושיטות עבודה, מרכז קשרים, קישורי משא ומתן, הכרה עם עולם המשכנתאות, ניהול קמפיינים ברשתות החברתיות ובגוגל. אמרנו אתגרים, התכוונו לפתרונות. סוכני נדל"ן שמפיקים רווחים גדולים מדי שנה הם סוכנים שלא עובדים קשה, אלא עובדים מאוד נכון. בגרינום אנחנו מעניקים לסוכני הנדל"ן שלנו ליווי והכוונה החל מהוצאת רישיון התיווך, סדנאות חניכה והדרכה, תוך כדי עבודה בשטח בצמוד למדריך נדל"ן מוסמך מטעמנו. הייחודיות שלנו נמצאת בפלטפורמת השיווק החדשנית והמתקדמת, שבעצם מלווה את הסוכן בשיווק העצמי, שיווק הנכסים, גיוס הלקוחות, בניית דפי נחיתה אישיים, ניהול קמפיינים מאומנים ברשתות החברתיות ובגוגל, ועד למיתוג פיזי באזור העבודה. אז הצטרפו אלינו לעצמאות כלכלית, רווחית ומספקת. עתיד בנדל"ן הדיגיטלי, עתיד בגרינום. קדמו את העסק שלכם כעצמאים בכל מכשיר, בכל מדיה ובכל זמן. כל פתרונות ההדרכה, החניכה והפרסום הדיגיטלי לעסק שלך תחת קורת גג אחת. הגיבוי שלנו הוא הביטחון שלכם. גרינום.